אנחנו עכשיו נעשה את סדר ראש השעה. בוא נראה מה יש פה על השולחן. מה זה? זה אש ונרות. אנחנו נדליק נרות של חג ונברך, נכון? ואחרי זה מה אבא יעשה לנו? קידוש, נכון? אבא יעשה לנו קידוש. לפני שנדליק נרות, מה אנחנו ניתן? אתם רוצים לתת צדקה? בואו ניתן צדקה. אז יש פה על השולחן, מה זה? מה זה? דבש, מתוק, טעים, נכון? אנחנו נאכל את התפוח עם הדבש, נכון? מה עוד יש פה? בואו נראה מה יש לנו עוד. מה זה? מה זה? מה זה שינה? רי? גילית מה זה? תליה מה זה? לימון. מה זה? לימון, נכון. אנחנו היום לא נאכל את הרימון. בראש השנה אנחנו נאכל את הרימון. ומה יש בתוך הרימון שלכם? מה יש בתוך הרימון? הרבה גרי. ומה זה? תליה מה זה? גילית מה זה? אתה רוצה לאכול תפוח? כן. עם מה אנחנו נאכל את התפוח, גילית? עם הדבש, נכון. ומה זה? ראש של דג, נכון? אנחנו נאכל את הראש של הדג, שנהיה לראש ולא לזד. נשב משה, שב. וגם אנחנו נעשה, נתקע בשוק. ועכשיו אנחנו נתחיל. בואו נברך. גם נברך ברכה אחרת. בואו נברך ביחד. ידיים על העיניים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא בריאה אמן. קידוש לכבוד ראש השנה. עכשיו טליה, טליה משה, תביא לטליה. בוא נביא, בוא נביא תפוח, שיהיה לך שנה טובה ומתוקה. טליה, תתבלי את התפוח בדבש. תתבלי את התפוח בדבש. יופי. שיהיה לך שנה טובה ומתו. תאכלי, תטעים. עוד מעט גילית אני אביא לך עוד דבש. וגם השן את רוצה לטבול את התפוח בדבש? קחי תפוח. זה מתוקה. תתבלי בדבש. שיהיה לך שנה טובה ומתו. טעים?